עשית מצווה? ראשית תגיד לקדוש ברוך הוא תודה שעשית מצווה. שני, תודה לו עוד פעם על זה שבזכות המצווה נשמרת. שלוש, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מבקש ממך שאתה שכר על המצווה, זכה אותי לזכות בשכר הזה לעולם הבא. כי פה, מה שלא תעשה למעני, זה נגמר. נשאר, לא לוקחים כלום. גם לא גרביים. מאפר באת, אל אפר תשוב. עירום נולד האדם, עירום שב לבורא עולם. עירום בגופו, אך לא במעשיו. אז קודם כל לדעת, עשית טוב, תבקש שכר לעתיד לבוא לעולם הבא. ואם כבר הייתי איתך הקדוש ברוך הוא וגם נתן לך כאן, תשתוף, תודה. ברוך השם. ומעכשיו ככה קצת, ניכנס קצת לתוך הגמרא, לראות מעשה, שממנו נלמד הרבה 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 ראייה נכונה, ובעיקר אמונה. ממשיכה הגמרא ואומרת, הרי שאמר לו אביו עלה, יום אחד אותו אלישע בן אבויה, הולך ביער, רואה אבא עם בן מטיילים יד ביד. האבא מסתכל על העץ גבוה, ומתחת לעץ עמד סולם שלא היה כזה מתוקן. והאבא מסתכל על העץ למעלה ורואה, וואי, תראה מה זה, יש קן, יש יונים. אומר לבן שלו, בני, איך נזדמנה לנו מצווה זו ולא נקיים אותה? תראה איזה מצווה באה עלינו. מצווה שעליה התורה הבטיחה אריכות ימים וטוב. אמר לו, איזה מצווה אבא? אמר לו, מצוות שילוח הקן. עלה בני ושלח את הקן, עשה את המצווה. ברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. ברך. אומרת הגמרא, עשה בן רצון אביו, שילח את הקן. תגידו לי, איזה מצווה הוא עשה מלבד שילוח הקן? מה הוא עשה? איפה יש פה כיבוד הורים? מה הוא עשה? הקשיב לאבא שלו. מה אמרנו בהתחלה שהגמרא אומרת? על איזה שתי מצוות מובטח, טוב ואריכות ימים? זאת אומרת, יש שתי מצוות שמובטח עליהם אריכות ימים ויטב לך. מה זה? שילוח הקן וכיבוד הורים. הילד עולה על הסולם, משלח את הקן, ואומרת הגמרא, מיד כשסיים את המצווה הראשונה, כשבתוכה, במעשה שעשה אותה וקיים אותה, גם קיים את המצווה הקודמת של כיבוד אביו, שאמר לו, לך ועשה, וכך עשה, מיד נפל ומת. אומרת הגמרא, אלישע בן אבויה היה רבו של רבי מאיר בעל הנס, ואמר לעצמו, רגע, הרי התורה שלנו רומן היא תורת אמת. התורה הבטיחה, ומי כמוני לימד מלא, כולל את רבי מאיר לימדתי, שעל כיבוד הורים ושילוח הקן יש שכר, אריכות ימים וטובות, ייטב לך. אומר, ועכשיו ראיתי במו עיניי שהתורה שקר. שכל התורה הזו שקר. מה שהבטיחה התורה לא מקיימת אותה, והיא לא מקיימת אותה, מי צריך אותה? יצא לתרבות רעה, כפר וכפר בכל התורה. הפך להיות לא חילוני גמור, הפך להיות שונא בני תורה, שונא תורה ותלמידי חכמים. עד כדי שיש מדרש שאומר שהיה שוחט בני תורה משנאה כלפיהם. קהל קדוש, יש פה מהלך ענק של הרבה סודות ודרשות ומדרשים על המהלך הזה, אבל הנקודה שעושה גל בה היא אחרת, היא שונה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. מה היה חסר לאלישע בן אבויה? אתם יודעים מה היה חסר לו? ראייה נכונה. אמונה בקדוש ברוך הוא באמת.
כי אם הוא היה מבין, כמו שאומרת הגמרא, אמר, לא ידע אלישע בן אבויה, שלמען ייטב לך בעולם שכולו טוב, ולמען יאריכון ימיך בעולם שכולו טוב, שהאריכות נאמרה על עולם ארוך. מה זה עולם ארוך? עולם הנצח, עולם של תחיית המתים, עולם הבא. וטוב, שאיפה יש טוב? איפה יש צדק? איפה על טוב משלמים טוב? ועל רע משלמים רע, אין יותר רע שם. איפה זה? בעולם הבא. לא בעולם הזה. אלישע בן אבויה, איפה היה תקוע בעולם הזה? אלישע בן אבויה היה תקוע כאן. פה. אלישע בן אבויה לא הבין שהכל פה זה למען לאסוף שם. לכן אומרת הגמרא, כפר. ומפה צריכים ללמוד כל בני ישראל. שאם אתה חושב שכאן יש צדק, אתה טועה. הצדק הוא לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר גדול לכל אדם ואדם, ונותן עונש לכל אחד ואחד על מעשיו כאן, לא כאן, לעתיד לבוא. למה? כי כאן זה קצר, שם זה ארוך. פה זה זמני, שם זה נצחי. פה זה רגע, שם זה לתמיד. ואפשר להשוות דקה של הנאה למיליארדים של שעות של שמחה והנאה אמיתית. אי אפשר להשוות. לכן קהל קדוש, חשוב לי שתדעו, שאם אתם חס ושלום אי פעם טעיתם, אמרתם בואי נעשיתי טוב, קיבלתי רע, למה? שלא תצאו כופרים. שאם אתם חס ושלום רואים איזה רשע וטוב לו, צדיק ורע לו, ואתם זורקים משפטים שאתם אפילו לא מודעים למה אתם זורקים, תעצרו לפני שאתם מדברים שטויות בחיים. כי אין מושג כזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. זה צדיק ורע לו, אתה חושב שרע לו. רשע וטוב לו, אתה מבין שטוב לו. כי אתה אומר, מה, רבנו, מה? תראה איזה בית יש לו, ותראה כמה כסף יש לו, ותראה מה, איזה אוטו נוסע. נו, מה, והוא רשע רבנו. ותראה איזה טבלה. אתה מבין? לא, אני לא מבין, אתה דפקט. אתה צריך תרופות של סוס. אתה צריך לשתות כדור, לא לתעורר יומיים. אתה לא מבין נכון. צדיק ורע לו, אתה חושב שרע לו. רשע וטוב לו, אתה חושב שטוב לו. אומרת הגמרא, וגם אם תגיד צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, צדיק למה רע לו? כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן עוד כל השכר לעולם הבא. ורשע וטוב לו, כי גם על הטובות הקטנות שהוא עשה בעולם הזה, יקבל שכר כאן שלא ישאלו כלום משם. לכן לדעת יסוד גדול לאשקלון. לא להתרגש אף פעם משום דבר ומאף אחד. עשית טוב, אתה תקבל טוב. גם אם אתה לא רואה את זה עכשיו, אתה תראה את זה מחר. ואם לא הגיע המחר, אתה עוד תגיד תודה שתחכה לעולם הבא. אתה עושה טוב, הוא ישלם לך טוב, אתה פשוט לא מבין איך הוא משלם בטוב. אתה חושב שאם עכשיו בלילה עשיתי עבירה, בבוקר קיבלתי שחייה בפיס, וואלה, אני צדיק. ויש כאלה בלילה הצילו ילד מלהתאבד, ובבוקר קיבלו קנס 1,000 שקל. אותו אחד שאומר, אבל בלילה הצלתי מישהו, אבא, למה לא הצלת אותי? אם הוא בא לשאלה אל הקדוש ברוך הוא, למה? או שהוא בור, או שהוא כופר, או שהוא מסכן, לא שמע שיעור, באמונה. או מה זה שכר על המצווה, איפה הם מקבלים אותה באמת?